סליחה לי מסכת שבת. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. הכוונה, שבת קודש הוא אחד מ-60 ממעין העולם הבא. יום הכיפורים, לפי התורה, זה נקרא עולם הבא. זה נקרא שבת. יום שבת, יום הכיפורים, שבת שבתון. אנחנו אומרים במסכת שבת דף ק"ח, אלמלא שאמרו בני ישראל שני שבתות מיד נגאלים. נכון? איך אפשר ששני שבתות יהודי ישמור אותם? זה קשה. אז שמה פה הנועם מגדים אומר, מסביר, שהפירוש של שני שבתות זה כיפור שיוצא בשבת. הכוונה אם אנחנו ננצל את הכיפור שיוצא בשבת, ומה שנאמר, שבת שבתון, אז ודאי זה יום הכיפורים שעושים בו תשובה טובה, לובשים בגדי לבן לפעמים. הקדוש ברוך הוא נמצא עם פמליה של מעלה, אומר לפמליה של מעלה, בואו יחד כולנו לראות את בניי, איך מקדישים אותי, איך מעריצים אותי. אז הסגולה שאני נותן לכם, שפה אנחנו מחכים תמיד שבן אדם יעשה שני שבתות בשביל שתבוא הגאולה, אז נאמר שבת שבתון. וכשיש יום הכיפור, יש בשבת גם, וגם שבתון, אז יהיה רצון שתבוא הגאולה.